מובין דף פי א', אנחנו מתחילים המשנה בסוף העמוד הקודם, אומרת המשנה בכל מערבים ומשתתפים. מה זה בכל? אז בפשטות הכוונה בכל מין אוכל שלא יהיה, חוץ מן המים ומן המלח, דברי רב לזר. אבל בגמרא נראה שיש אפשרות אחרת להסביר, וכך כוונת המשנה, בכל מערבים, היינו בכל מיני לחם, נקודה. ומשתתפים, זה בכל דבר בעולם חוץ מן המים ומן המלח. זה דברי רב לזר. רבי יהושע אומר, כיכר הוא עירוב. צריך שיהיה כיכר שלם. אפילו מאפסיה והוא פרוסה, אפילו עשית איזה לחם ענק והבאת ממנו פרוסה שהיא גדולה מאוד, אין מערבין בה. כיכר קיסר והוא שלם, מערבין בו. עד כאן המשנה. אומרת הגמרא, תנין אחד לזמנה, כבר למדנו למעלה בדף חובו במשנה, בכל מערבין ומשתתפים, חוץ מן המים והמלח. אומר רבי, המשנה שלנו באה להפוקם אל רבי יהושע. דאמר, כיכר אין, מידי אחיני לא. קומה שמלו למשנה שלנו שבכל, אפילו יין, אפילו פירות. המשנה אי אפשר היה להסביר אותה רק על עירוב תחומי. ושמה באמת רבי יהושע מודה. עכשיו, האמת היא שמה הסברה של רבי יהושע? למה רבי יהושע מודה דווקא בכיכר שלם? אז הגמרא עוד מעט תגיד, כדי שלא תהיה איבה. זה יגיד, הוא הביא פרוסה, אני הבאתי כיכר שלם. לכן אמרו, כולם יביאו כיכר שלם. אבל בעירוב תחומי לא אין חשש של איבה, כל אחד מערב לבד. טוב. איס ויבייה. בכל מערבין עירובי חצרות. ובכל משתתפים שיתוף מבואות, שיתופי מבואות. מה זה בכל? בין בפת, בין ביין, בין בשאר פירות. ולא אמרו לערב בפת אלא בחצר בלבד. רגע, רגע. עוד פעם. איך קראנו בהתחלה? בכל מערבין עירובי חצרות. ופתאום אתה אומר, רק בפת. אז חייב להיות שמה כוונת הברייתא בכל מערבין עירובי חצרות, הכוונה בכל מיני פת. אז אולי גם במשנה תסביר ככה. מה שמעת לידה אמר פתין מידי אחיני לא רבי יהושע וקטני בכל? אז איך אתה אומר שהמשנה שלנו באה להפוקה מלרבי יהושע? אלא אמר רבי בברכונה, צריך את המשנה שלנו להפוקה מלרבי יהושע, דאמר שלמה אם פרוסה לא קומה שמלון בכל. זאת אומרת, אין אוכל עמי, יכול להיות שרבי לזר היינו תנקמי, הוא מסכים עם רבי יהושע שמערבין עירובי חצרות דווקא בלחם, אותו דבר עם רבי מאיר שאמר כך להם. מה זה בכל? בכל מיני פת. מה הוא עולם אומר בכל? הוא בא להגיד אפילו בפרוסות. ופרוסה מה הייתה מלומה? למה באמת רבי יהושע לא מאפשר לעשות עירוב בפרוסה? אומר רבי יוסי בן שאול, לא מהרבי משום איבה. כמו שאמרנו, יהיה מריבה בין השכנים, אתה הבאת את הפרוסה ואני מביא שלם. אומר לרבה חברי נרוב ולרבה שירבו כולם מפרוסות, אז אין איבה, מה הוא? אמר לו, שמה יחזור דבר לקלקולו, פתאום מישהו אחד כן יביא שלם ואז התחילו הצרות. אומר רבי יוחנן בן שאול, נתלה הימנה כדי חלתה. אדם מביא לחם שלם, אבל הוא הוריד מהלחם שיעור הפרשת חלה. ככה הוא תיקן את הלחם. או כדי דימועה. זה היה הלחם שהיה מקמח של תרומה שהתערב בקמח של חולי. אחד ממאה, אז הוא צריך להוציא אחד ממאה. מערבין לא בא. שואלת המראה ואותניה, כדי דימועה מערבין לא בא, כדי חלתה אין מערבין לא בא. לא קשיה. או בחלת נחתום, שהוא מפריש מעט, אז מערבין לא בא. או בחלת בעל הבית, שהוא מוציא הרבה. דתנן, שיעור חלה אחד מ-24. העושה יישא לעצמו ויישא למשתה בנו אחד מ-24. נחתום, שהוא עושה למכור בשוק, וכן האישה שעשתה למכור בשוק, אחד מ-48. אומר רב חיסדא, תפרה בקיסם, הוא לקח שתי פרוסות, חיבר אותן עם קיסם, זה נראה שלם, מערבין לא בא. שאתה אמר רב אותניה, אין מערבין לא בא, לא קשה, עוד היא ידיעה תפרה, ששמים לב, זה לא נראה מחובר טוב, עוד זה לא ידיעה תפרה, אז אפשר לערב בזה. אומר רב זעירא, אומר שמואל, מערבין בפת אורז ובפת דוחן. אומר מרוק ולדידי מפרשלים מיני דמר שמואל אחרת. בפת אורז מערבין, בפת דוחן אין מערבין, לא כל כך רגילים לאכול כזה פת. אומר רב חייא ורבינו מרב מערבין בפת עדשים.
אין עכשיו לחם. שאתה אמר, אין יבוא, העיד, אבוי בשני, דמר שמואל, ושדה לכלבה. איזה פת אנשים כזאת, שמואל זרק את זה לכלב, ואפילו הכלב לא אכל. העיד ישר מילים הווי, הייתה פת מורבת עם עוד כל מיני חומרים. דכתיב, כתוב שם אצל יחזקאל, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, לאכול פת שלו, אין דרך בני אדם לאכול אותה. לרמז לגולים, איזה לחם הם עומדים לאכול. אז מה אומר לו? ואתה, קח לך חיטים וסעורים ופול ועדשים, ודוחן וכוסמים, וכולי, ולעשות מהם לחם. אז על הפת הזאת כתוב, לחם אנשים לא תאכל. זאת אומרת שזה לא היה לחם טוב. חף פופה אמר, היא צלויה בצועת אדם הווי, לכן הכלב לא אכל. דכתיב אצל יחזקאל באותו לחם, והיא בגללי צועת אדם תעוגנה לעיניהם. עד כאן. שואלת הגמרא, אם הפת ההיא של יחזקאל הייתה עשויה מכל כך הרבה מינים, אז למה כתוב עליה ועוגת שעורים תאכל אינה? הרי לא הייתה משעורים בלבד. אמר רב חיסדא, הכוונה לשיעורים. תאכל בכל פעם מעט, לא כמו אדם שאוכל כדי להשביע את רעבונו. רב פופה אמר, ערבתה כערבת שעורים ולא כערבת חיטים. שעושים לחמניה מחיטה, עושים אותה יפה, עגולה ונאה. אבל מבצק של שעורים קשה לעשות אותה יפה. אומרת המשנה, נותן אדם מעל החנווני ולנחתום כדי שיזכה לו עירוב. דברי רב לזר, יכול להביא לחנוונים, להגיד לו כך מטבע, שיבואו השכנים לקחת עם חיין בשביל לעשות עירוב, תמכור לי קצת יין ותשתף אותי גם כן. או לנחתום שהוא דר כאן במבוי. החכמים אומרים, לא זכו לו מהותיו. אנחנו יודעים שלהלכה מטלטלים לא נקנים בכסף. וכיוון שהוא מתכוון לקנות מהנחתום הזה לחם בכסף, ועל ידי נתינת כסף הוא לא קונה, אז גם אם בסוף הוא ייתן לחם בשבילו, אבל כיוון שהוא לא קנה את זה, אז הוא לא שותף בעירוב. זה חכמים. ומודים משאר כל אדם, בגמרא תפרש, מה זה שאר כל אדם? בעל הבית. לא נחתום, לא חנווני, לא אחד שמוכר, שזכו לו מהותיו. למה זכו לו מהותיו? כי הוא בעצם רק ממנה אותו כשליח. אני אומר לו, קח את הכסף הזה, ותהיה שליח שלי לקנות בשבילי משהו, ולחם או זה, ולהשתתף בעירוב. אז זה לא בשביל, הוא לא נתן את המעות כפעולת קניין, כמו בחנווני. שאין מערבין לאדם, אלא מדעתו. ולכן זה טעם, לכן אצל החנווני, כשהוא אמר לו, תזכה לי, הוא התכוון לקנות ממנו, ואי אפשר לקנות במעות. אמר רב יהודה באמת דבורים אמורים בעירובי תחומים. שמה, כשאתה מזכה למישהו עירוב תחומים, אתה עושה לו חוב, אתה מפסיד אותו. אבל בעירובי חצרות, מערבין לדעתו ושלא לדעתו. לפי שזכין לאדם שלא בפניו. ואין חווין לאדם שלא בפניו. מתם אל רבי אליעזר, הלא משך, למה רבי אליעזר אומר שזה כן עירוב? אמר רב נחמן, אמר רב ברבוי, עשהו רבי אליעזר כארבע פרקים בשנה, דתנה. יש לנו משנה בחולי, בארבעה פרקים אלו משחיתים את הטבח בעל כורחו. ארבעת הזמנים האלו זה ערב פסח, ערב יום טוב של עצרת, ערב ראש השנה וערב יום טוב אחרון של חג. ובגליל גם בערב יום הכיפורים. מה הכוונה משחיתים את הטבח ועל כורחו? אפילו שור שווה אלף דינר, ואין לה לוקח אלא דינר אחד, הוא שילם רק דינר אחד. קופים את הטבח הזה לשחוט. כיוון שהבשר שייך ללוקח. לפיכך, אם מת, אם השור הזה מת, מת ללוקח, הלוקח הפסיד. אז הגמרא מבררת, עוד מעט לפני שנראה מה שזה מתרץ, שואלת הגמרא מה קרה פה, איך מת ללוקח הלא משך, הרי הוא לא עשה קניין, אומר רב הונא המשנה הזאת בחולי מדברת בשם משך, יוכי אמסייפה, בשערי מות השנה אינו כן, אם אתה נותן לה טבח זוז אחד ואומר, תשמע אין לי מספיק קליינטים, אני לא פותח את השור, לא רוצה לשחוט אותו, הוא לא חייב, לפיכך אם מת, מת למוכר, מה יום משך? לפי רב הונא הרי אמרת שמדובר במשך.
או מה רב שמואל בר יצחק, לעולם, מה כוונת רבו נמשך? לעולם בשלא משך. אוכל במעסקין להם בשזיקה לו על ידי אחר. ואז מה? בארבע פרקים אלו דזכותו לו, זכינו שלא בפניו, כולם צריכים בשר בימים האלה. ושאר ימות את השנה דחובו לו, למה? כי הוא מבזבז פה כסף, אין חבין, לא אלא בפניו. עד כאן היה הפירוש אחד. ורבי לאמר רבי יוחנן, בארבע פרקים אלו העמידו חכמים על דבריהם, על דברי תורה. מדין תורה אדום, הרבי יוחנן דבר תורה, המאות קונות. מפני מה אמרו משיכה קונה ולא המאות? גזירה שמה יאמרנו לספוך איתך בעלייה. אז בארבעת הפרקים האלה, חכמים העמידו את דבריהם על דין תורה. אז מה? אז בוא נחזור לענייננו. גם פה, לעניין עירוב, אומר רבי אליעזר, העמידו דבריהם על דין תורה שמאות קונות. ולכן קנה עירוב. ומודיעים משאר כל אדם. מה נשאר כל אדם? אומר רב, בעל הבית. היינו אדם פרטי, לא בן אדם נחתום שמוכר לחם או יין. וכן אמר שמואל בעל הבית, אמר שמואל לא שענו אלא נחתום, אבל בעל הבית קונה. כי הוא התכוון בעצם למנות אותו שליח, הוא לא התכוון לקנות ממנו לחם. ואומר שמואל לא שענו אלא מעה. אז אני אומר, אם הוא נתן לו כסף לא קונה, אבל כלי קונה. למה? כי הוא קנה את זה בקניין סודר. ואומר שמואל לא שענו אלא דאמר לו לכן ואני ולנחתום הזה זכה לי. אבל אם הוא אמר לו ערב לי, תעשה בשבילי עירוב. הוא לא התכוון בכסף הזה לקנות ממנו קניין את הלחם, אלא שליח שוויה. ואז השליח קנה בשבילו וכאן. אומר רבי יהודה במדבור הם אמורים וכו'. אומר רב יהודה אמר שמואל הלכה כרב יהודה. ולא עוד אלא כל מקום ששנה רב יהודה בעירובין הלכה כמותו. אמר לרב חנה בהגדתו אל רב יהודה, אמר שמואל אפילו במבוי שנטלו קורותיו או לחייו, שהמשנה להלן מביאה את רב יהודה שמקל שמה? אמר לו, בעירובין אמרתי לך ולא במחיצות. היינו בעירוב עצמו. אמר לו רב החברי לרוב ולרב אשי, הלכה? מה, בכלל דפליגי? רבנן חולקים על רב יהודה? למה צריך לפסוק הלכה כמו? ואומר רב ישוע בלוי כל מקום שאמר רב יהודה, אם מתי? או שהוא אמר במה? במשנתנו אינו אלא לפרש דברי חכמים? כך אמר רבי ישוע בן לוי. שאתה אמר, איך אתה אומר מה? ולא פליגי ואננתנן במשנה בדף הקודם אמרנו שאם נתוספו עליהם דיורים, מוסיף ומזכה וצריך להודיע. עונה הגמרא, זה לא קשה, שמה זה לא חולק על רבי דעתם בחצר שבין שני מבואות, שהוא צריך להחליט לאיזה מבוא הוא שלח. אז זה חווין לאדם. שאת אמרה ואומר רב שיז ואומר רב חיז, זאת אומרת חלוקים עליו חברה ורב יהודה, ככה רב חיז די אמר שמה. אז אמרת, מה אתה רוצה? לא גברה, גברה קורומיס. אתה שואל מי רב חיז זה על רבי שוע בן לוי? מה סבר פליגר? רב חיז זה סבר באמת כמו שמואל, שהם חולקים. ומה סבר? ראינו רבי שוע בן לוי, סבר לא פליג. טוב. או שהכוונה אלו, גברה, גברה, האם אתה שואל? מרבי שוע בן לוי על שמואל. שמואל חולק על רבי שוע בן לוי. גוף ואמר רבי שוע בן לוי, כל מקום שאמר רבי יהודה, אם אתה יובמה במשנתנו, אלא לפרש דברי חכמים. ורבי יוחנן אמר שתלו, אם כתוב בנוסח של אם אתה היה, אז הוא בא לפרש. אם הוא כתוב במה, לחלוק. שתאמר רבי אם אתה לפרש, ובאותנן, ואילו אין הפסולים. המשחק בקוביה, ומלווה בריבית, ומפריחי עונים וסוחרי שביעית. אומר רבי יהודה, אי מתי, בזמן שאין לו אומנות אלא היא. אז אני אומר, הוא לא מבין בכלל מה תרחה שאנשים משקיעים על כסף, אז הוא לא מקפיד על גזל, לכן הוא חשוד. אבל יש לו אומנות שלא היא, הרי זה קשר. וטוני, אז לכאורה, אי מתי הוא רק מפרש, הוא לא חולק. וטוני עליו הברייתא וחכמים אומרים, בין שאין לו אומנות אלא היא, ובין שיש לו אומנות שלא היא, הרי זה פסול. אומרת הגמרא, לא, אל תקשה מהברייתאי. במשנה רבי יהודה רק מפרש את דברי חכמים. הברייתאי, אי דרבי יהודה אמר רבי טרפוני. דתניא אמר רבי יהודה משום רבי טרפון. מה קורה בבן אדם? שני אנשים יושבים, ורואים שבן אדם אחד בא לפניהם, והוא אמר, איזה אחד אומר, הרי אני נזיר שאין זה נזיר. אז רבי טרפון אומר, לעולם אין אחד מהם נזיר. כן, עוד פעם, שני אנשים יושבים.
הם מתערבים ביניהם כאילו, אומרים לבעל לפנה מישהו שלישי, אומר, אני נזיר שהוא לא נזיר. הוא אמר, אני נזיר אם הוא, שהוא כן נזיר. אומר, אז רב טרפון אומר, אף אחד מהם לא יהיה נזיר. למה לא? לפי שאין נזירות אלא להפלאה, רק אם זה מפורש וברור, לא בצורה של ספק. על מה? כיוון למספקה לי נזיר, היא לא נזיר, הוא לא משאבד נפשי. הוא לא גומר בדעתו באמת לקבל את הנדר. אוכל נמי, כיוון זה לא ידע, היא כאן היא או לא כאן היא, כל אחד מהמשחקים האלה בקוביה או בריבית או מפריחיונים. אז הוא לא גמר ומקנה. אז לכן כל אלה, יש בהם גזל בידיים. אז הם פסולים. אז אם כן, זה רב טרפון. אבל רב אומן דמישנה, הם לא חולקים על רב יהודה. עד כאן, פרק חלון, אדרונלוך, פרק חלון בלי נדר.